תיאטרון הקאמרי הוא מונומנט הנדסי. אני חושב שכל מי שעובר שם באזור פשוט רואה את העוצמה שיש למבנה הזה. האלמנטים המיוחדים שיש בו, של עבודה, של בטון חשוף, יחד עם מבנים אלה ואלמנטים הנדסיים מורכבים. אבל זה יותר מזה, זה גם מה שהבניין הזה מסמל. זה חיבור ישיר לתרבות, לתפיסה התרבותית שלנו. אני חושב שהעבודה של סולל בונה בבניית מבנים כאלה לא רק מהווה את היכולת שלהם לבצע אלמנטים ופרויקטים הנדסיים מורכבים, אלא גם את הקשר הישיר שלה לחיי הקהילה ולחיי התרבות בארץ. את העובדה של סולל בונה בונה לא רק מבנים, לא רק גשרים, לא רק כבישים, היא בונה גם מושגים, גם יסודות, גם דברים שבעצם ממשיכים לחיות איתנו, בתודעה של כל אחד מאיתנו.